שלום, רכבת בן-נפחי, יום ראשון, 28/8/2011. אנחנו נוסעים ברכבת ב-NSC שבצרפת. תכף, אני רוצה לצלם את האגם. תכף נתקרב לאגם. זה הנהג שלנו, יהודי נחמד. הנה האגם. מה? מה קרה? אמא מחייכת. מהאגם. האגם. הנה נועם. נועם מחייכת. בואו נצלם אתכם מפה. לא להפריע לתמונה. הערים. ואופ, רותם ואופ. ומי שותך הולך לעוף למים. מי יעוף למים? מי עף למים תכף? הנה אבא מה זה? רותם רק התעורר משנה, אז הוא עוד ישן קצת, אבל הוא עם אופ, באש ובמים. באש ובמים. איפה עוד? באש ואימא במים. רגע, עכשיו רגע, בוא נצלם את האגם. הנה את הערים. באש ובמים. איפה אופ? תראה את המצלמה, אופ למצלמה. משליך לוב. אופ. יש פה ילדה שמפריעה לכל מהלך הטיול. גורם עוין, טיול הבאי בבית. הנה מלא אנשים שאומרים איזה כיף להם, הם על הרכבת. ההורים שלהם חסכו עליהם. וואי וואי. אופ. אני זורק אותך מהרכבת. אבא. יואו, אבא צלם שם. קיבלנו הוראה לצלם שם. תעשה זום לקדימה. תעשה זום. טוב, אבא זה איזה לא כזה מעניין. אבא יתעוף. למה? הערים מדהימים. די, בא לי לראות. אבא תראה את הצריח שם. תראה את זה. מתי תסלום? תסלום. למה אף אחד לא מדבר? אמא, למה את לא מדברת? כי את מדברת בשביל כולם. הנה, את מדברת. מקסים.